זה הסבא של דניאל. לעילוי נשמת אלכסנדר בן רובינה. הוא השם תנחנו בגן עדן, לרפואה דניאל בן מזל, ישראל בן יעל, יהודה בן עודל, נחמה בת דבורה, יד השם. טוב, אנחנו השבוע נדבר מענייני פורים, פרשת תצווה, נדבר מענייני פורים על פי תורה ו' חלק ראשון, והלכות אבדה ומציאה הלכה ב'. אנחנו השבת פרשת זכור, כן, זכור את אשר עשה לך עמלק, אנחנו מצווים על מחיית עמלק, נראה לי שאתה צריך להוריד את הכל טיפה. טיפה? בטח, תשמע איזה חזק. טיפה להנמיך, כן. למה אני גם מתכוון קצת, ככה אם הייתי שומר על כל רגוע, אין צורך. אז אנחנו מצווים על מחיית עמלק. צריך להבין מה יש בעמלק שאין בשום אומה אחרת, שאנחנו מצווים על להחריט אותם. המדרש בפרשה הקודמת, פרשת תרומה, בסימן ח' אומר המדרש תנחומה, שבניית המשכן הייתה תיקון לחטא העגל. אז גם כן צריך להבין מה הקשר. למה גם משה ודוד קיבלו הנהגה אחרי ראיית הצאן, נכון? כמו שאומר המדרש בשמות רבה, פרשה ב' סימן ב', שאחרי שהקדוש ברוך הוא בחן אותם במרעה הצאן, הוא העמיד אותם רואים על עם ישראל. טוב, כל ענייני מצוות פורים, יש לנו שמחה ומשתה, יש לנו משלוח מנות, מתנות לאביונים, מקרא מגילה, צריך להבין את כל העניינים הללו. לזה נקדים בתורה ו' חלק ראשון. שם הרבי אומר שעיקר התשובה ישמע בזיונו, ידום וישתוק. רב אברהם ברב נחמן מסביר שעיקר הביזיון זה מה שהבן אדם עושה לעצמו. והידום וישתוק זה העניין של ההמתנה, כי עובר על האדם מה שעובר, הוא רואה היכן שהוא מונח, והוא לא מתייאש מעצמו. עכשיו, מה הקשר בין העניין של התשובה לעניין של לשמוע ביזיונו, ידום וישתוק? מה זה קשור לתשובה? טוב, נבין, לשמוע ביזיונו, כי רב אברהם ברב נחמן שואל, איך נותנים לבן אדם תיקון שתלוי באחרים? נכון? עכשיו אדם נמצא לבדו ביער, מי יבזה אותו? נו, אז איך אני יכול, איך תיקון שייך שתלוי במישהו אחר? לכן אומר, עיקר הביזיון זה בן אדם שמבזה את עצמו. מה שעובר עליו, ידום וישתוק, ימתין. אבל נראה, נסביר את זה בהמשך. אז הולך הרבי ומסביר שעל ידי התשובה נעשה בחינת א'. הציור של האלף נעשה על ידי התשובה. אנחנו רואים, האלף הוא מורכב משלוש נקודות, נכון? נקודה עליונה, נקודה תחתונה, והוו שמבדיל בין החלק העליון לתחתון. מה זה הבחינה הזאת שנעשה א'? הרבי מסביר, הוא נעשה אדם. כי הגמרא במסכת עירובין, דף י"ג עמוד ב' אומרת, קודם התשובה אין לו הוויה כלל, כי טוב לו שלא נברא, נכון? אחרי נמנו שם, אומרת הגמרא בעירובין, היה ויכוח, טוב שנברא בן אדם, לא טוב שנברא, כדאי שנברא, לא כדאי. מה מסיים את הגמרא שם? טוב שלא נברא. אבל עכשיו שנברא מה? יהיה פשפש במעשיו, ואמרי לה, יהיה משמש במעשיו. טוב, הפשפוש פעם ראיתי פעם שההבדל בין יפשפש שמשמש, זה לחפש בנקודות הטובות או לחפש במה אני צריך לתקן. על כל פנים, זאת אומרת, עד שאני לא עושה תשובה, נוח לי שלא נבראתי, כבר נבראת, תעשה תשובה, תפשפש במעשים, תמשמש במעשים. אז קודם שאדם נברא, אז הרבי אומר, אין לו הוויה בעולם. זאת אומרת, הוא למעשה מונח בשם
אהיה, כי מה שם אהיה מרמז? אנא זמין למהווה, אני מתכונן להיות, עדיין אני לא, כן? עדיין אני לא, אהיה, מה שאני אומר אני אהיה אצלך מחר, נכון? אם אני אצלו עכשיו, אני אומר לו אני אהיה? לא, אני עכשיו נמצא, אהיה זה משהו עתידי, אז אדם קודם שנעשה לו הוויה בעולם, אומר הרבי מבחינת אהיה, כן, הוא טרום, דרך אגב, מזה באים כל הדמים, כי הרבי אומר, אחורי אהיה, כי אני לוקח את האלף, אחר כך את האלף A, אלף A יוד, אלף A יוד A, זה יוצא גימטריה דם, זאת אומרת, אני כל פעם חוזר לאחורה, כן, אני יודע, אין לי הוויה בעולם, ומזה באים כל הביזיונות של אדם, כל השפיכות דמים. אז זאת אומרת, שעד שאני לא עושה תשובה, לא נעשה האלף, תכף נבין מה הקשר בין תשובה לבין האלף, זאת אומרת, עוד לא נעשיתי אדם. למה? כי יש בתיקוני זוהר, כן, בתיקוני זוהר, מביא שם בהקדמה, דף זין, הוא מביא שלית אדם בלא א', גם אין לית דניאל בלא ד', נכון? ואין שלום בלא שין, לא, אבל יש פה איזה רמז. מה פירוש אין אדם בלא א'? כי אדם כמה זה בגימטריה? 45. 45 זה שם הוויה במילוי אלפין. שם הוויה, אני יכול לכתוב אותו בכמה אופנים שונים. אחד האופנים זה במילוי א', כי אני לוקח A א', ויש לי עוד A א', זה 12 ועוד 12, זה יחד, זה 6 ועוד 6, סליחה, זה יחד 12, והוו יש לי א' בתוך הוו זה 13, אז 13 ו-12 זה 25, והיוד במילוי זה 20, י' ו' ד' זה 20, אז יחד זה 45. אז רואים שהאלף מרמזת לבחינה של אדם, זה גימטריה 45. טוב. עכשיו הולך הרבי ומסביר איך כתוצאה מהביזיון שהבן אדם מקבל, נעשה תמונת האלף, זאת אומרת הוא נעשה אדם, כי אמרנו אדם, א' זה עניין אחד. אז הרבי מסביר, הנקודה התחתונה של האלף, זה נקרא אדום רגלי, הארץ אדום רגלי, זה הנקודה התחתונה. הקדוש ברוך הוא יושב מעל הרקיע, יש רקיע, ויש הנקודה התחתונה שזה הארץ, הארץ נקראת אדום רגלי. הרבי אומר מלשון דום להשם, זאת אומרת שאדם מקבל ביזיון, אז איך הכתוב אומר, איך הרבי אומר ישמע ביזיונו, ידום וישתוק, כי זה לא מספיק שתיקה, לפעמים הרבי אומר, מישהו מבזה אותך ושאתה שותק שיתפוצץ. אז הרבי אומר, זה לא נקרא ישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה ישמע ביזיונו וישתוק. אבל אני רוצה שיהיה דמימה בלב, אומר הרבי. גם הדמימה צריכה להיות בלב. אז דום להשם, זה רמז לארץ אדום רגלי. בזה שאני שותק, בשעה שמבזים אותי, נוצר מה? הנקודה התחתונה של האלף. טוב. עכשיו, מה זה הנקודה העליונה? הנקודה העליונה, כתוב ממעל הרקיע, דמות כיסא, ככה כתוב, יש פסוק אומר, ממעל הרקיע, אצל יחזקאל כתוב, ממעל הרקיע, דמות כיסא. הכיסא זה משהו מלשון מכוסה, נכון? מתכסיה לאלה מהוו. כשאני אסתכל על האות א' מלמטה, אני לא רואה את היוד העליונה, למה? כי הקו של הוו, הוא מסתיר לי את הנקודה העליונה. הקו של הוו מרמז לרקיע, ואז ממעל הרקיע זה משהו שמתכסה ממני. עכשיו, הסוד הזה של ממעל הכיסא, הוא אומר הרבי, זה העניין של הכתר, זה העניין של ההמתנה. זה הנקודה של ההמתנה, כי זה עיקר התשובה. הרבי אומר עיקר התשובה זה המתנה, זאת אומרת עיקר הביזיון של האדם זה המתנה שלו. הגמרא במסכת יומא ל"ח עמוד ב' שרוצה לדבר מהעניין הזה, אומר אתה רוצה אפרסמון? אומרים לו המתן. מובן, אדם שבא לקנות בחנות, הוא בא לקנות נפט, אומר לו המוכר, הנה הנפט שמה, תמזוג לך לכלי שלך, הנה יש פה המשפך, תיגש שמה, תמלא, אתה רוצה ליטר, 2 ליטר, תמלא מה שאתה רוצה. כשהוא רוצה לקחת אפרסמון, יש לו ריח טוב, אז אומר לו הבעל הבית, המתן, אני אמזוג לך. למה אני אמזוג לך? כי אני רוצה גם ליהנות מן הריח. אז תמיד רבי לוי יצחק היה מדבר על זה, למה? אם אני רוצה לעשות תשובה, למה אומרים לי המתן? נכון, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה להיות יהודי כשר. למה אני צריך המתנה?
אז רב לוי יצחק אומר שההמתנה היא בשביל לראות כמה אני רציני. כל ההמתנה של הבן אדם זה לראות כמה הוא רציני, כמה הוא מתכוון ברצינות. כי לפעמים האדם רוצה משהו, אבל זה לא בגלל שהוא מתכוון ברצינות. ילך, ילך, לא ילך, לא ילך. תשובה, אני רוצה לראות, אתה רציני, אתה באמת מתכוון, אתה רוצה באמת להתכוון לשם יתברך. אז זאת אומרת ככה, הנקודה התחתונה זה השתיקה, הנקודה העליונה זה ההמתנה שאני ממתין, והוו שבאמצע, שזה הרקיע, אז אומר הרבי, נכון? יש לנו וו, זה הרקיע, כי מה זה רקיע? שמיים. ממה מורכב השמיים? מאש ומים. מה זה האש ומים? זה הבושה. כן? שנשתנה פניו לכמה גוונים. איך חז"ל אומרים? אזיל סומקה ואתי חיברה. כשאדם מקבל ביזיון, מה קורה לו בהתחלה? הפנים שלו נהיות אדומות מאוד. ואחר כך מה? הוא נהיה חיוור. למה? כי באמת הדמים פורצים החוצה. כל המלבין פני חברו כאילו שופך דמים, כי הדמים פורצים החוצה. אז עכשיו נסתכל, זה הסוד של האש והמים. השמיים מורכבים מאש ומים, האש זה אדום, והמים זה לבן, זה חיוור. אז ככה האדם, כשהוא מקבל ביזיון, בהתחלה הוא מסמיק, ואחר כך הוא מחוויר. אמר שבברכות דף-ו' עמוד ב' אומר, באנו באש ובמים וציינו לרוויה. אז אומר, מה זה באנו באש ובמים? באש ובמים זה הביזיון שאדם מקבל. אז זאת אומרת, אנחנו רואים למעשה שתמונת האלף נשלמת לפי הביזיון של הבן אדם. אז האדם, כי א' לית אדם בלא א', הוא לא מגיע לתואר של אדם בלי הביזיון שהוא מקבל. השתיקה שלו זה הנקודה התחתונה, ההמתנה שלו זה הנקודה העליונה, והבושה שיש לו שמתחלף הפנים לכמה גוונים, זה הוו שמפרידה בין הנקודה העליונה לנקודה התחתונה. עכשיו, איפה אני רואה את זה בפועל? אז הרבי מסביר פה בתורה, כי הבעל תשובה צריך להיות בקיא בהלכה. הרבי מסביר מה פירוש בקיא בהלכה? בקיא ברצון, בקיא בשוב. אדם במציאות של החיים שלו עובר הרבה עליות, ירידות. בכל מצב הוא צריך לראות איך אני מתקרב להשם יתברך. כי יש בן אדם בשעת עלייה, הוא מרגיש קרבת השם, בשעת ירידה הוא נמצא בדאון, אדם להפך, בשעת עלייה הוא חי בדמיונות, בשעת ירידה הוא מרגיש קרבת השם, יש מי שלא, גם פה וגם פה לא מרגיש את השם, בשעת עלייה הוא חי בדמיון, בשעת ירידה הוא חש דיכאון, לא מרגיש את השם יתברך. אז הרבי אומר לו, אתה צריך להיות בקיא בהלכה, כוונה בקיא ברצון, בקיא בשוב. רב לוי יצחק דיבר על זה, שלעניין של בקיאות בהלכה, זה לא לרדת מתחת למקום שאני נמצא. כי לפעמים לבן אדם עובר עליו מה שעובר, אז הוא כבר פורק, הוא אומר ממני כבר לא יצא שום דבר. אז הוא, מחמת מה שעובר עליו, הוא נופל לכזה מקום שמעיקר הוא לא יורד למקום הזה. במקום שלו, ביכולות שלו, הוא לא יורד לשם, הוא יורד לשם כי הוא כבר התייאש מעצמו, כמו אחר, נכון? שאחר שמע, כן, בת קול שומר שהוא בנים חוץ מאחר, אז מה הוא אמר? יאללה, גמרנו, אם כבר לא יצא ממני שום דבר, אז הכל מותר, הכל הפקר. וזה היה הניסיון שלו. הנתיב מצוותיך, הקמרנר, אומר שזה היה הניסיון שלו. הניסיון שלו היה לשמוע את הבת קול ואף על פי כן לעשות תשובה. כן, במה שיעבור עליי. וזה באמת המעלה של דוד המלך. למה הוא נקרא מקימולה של תשובה? למה דוד המלך, הגמרא במועד קטן, אומרת שדוד המלך מקימולה של תשובה? כי דוד המלך לא נפל משום מקום. דוד המלך לא נפל משום מקום. מכל מה שעבר עליו דוד המלך לא התייאש. למה? כשאדם מחפש את השם יתברך, אז הוא נהיה בקיא בהלכה, בקיא ברצון, בקיא בשוב. הרבי אומר זה סוד אם השג שמיים, שם אתה, והציע שאול הינקה. מה פירוש? אם השג שמיים, אם אני עולה, כן, אני ברצון, אני רץ לשם, שם אתה עדיין אני לא התחלתי בעבודת השם, שם. עדיין אני רחוק ממך. ויציע שאול, דווקא בשעת ירידה, אני צריך להרגיש את השם יתברך קרוב אליי. אז אם השג שמיים זה נקודה עליונה, והציע שאול הינקה זה נקודה תחתונה. זאת אומרת שאני רואה למעשה שגם בעבודת השם שלי נשלם תמונת האלף. שאני לא נופל מהמדרגה הכי נמוכה ואני לא מתפעל מהמדרגה הכי גבוהה.
ואומר הרבי זה הסוד של ג' מצוות שנסתבו ישראל בכניסתן לארץ. הגמרא בסנהדרין דף כ' עמוד א' אומר 3 מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ. מצווה ראשונה להקים להם מלך, מצווה שנייה להכריז זרעו של עמלק, מצווה שלישית לבנות את בית המקדש. אז הרבי הולך ומסביר איך 3 המצוות הללו קשורים לג' נקודות. אז ככה, להכריז זרעו של עמלק זה נקודה תחתונה, כי מי ממונה להכריז זרעו של עמלק? צבי לכם בעמלק זה יהושע בן נון. ידוע שיהושע בן נון זה מרמז לנקודה תחתונה, כי הפסוק אומר ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. זאת אומרת תחת הרגליים זה ארץ אדום רגליים, אמרנו דום לשם והתחולל לו. עכשיו לבנת הספיר זה מלשון לבנה, זה מרמז ליהושע, כי הגמרא בבבא בתרא עין A עמוד א' אומרת שם הגמרא פני יהושע כפני לבנה. אז הארץ אדום רגלי ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר זה מרמז לנקודה של יהושע בן נון. אז הנקודה התחתונה מרמזת ליהושע בן נון שהוא זה שיוצא להילחם את מלחמת עמלק. שאני אלך הלאה. לבנות את בית הבחירה, אומר הרבי זה נקודה עליונה. למה זה נקודה עליונה? כי משה רבנו, כמו שיהושע נקודה תחתונה, משה רבנו נקודה עליונה. מה קשור משה רבנו לבית הבחירה? חז"ל במסכת ברכות למד ג' עמוד א' אומרת כל מי שיש בו דעה כאילו נבנה בית המקדש בימיו. אנחנו יודעים שמשה רבנו בחינת דעת, אז משה רבנו מרמז לבניין בית המקדש שזה נקודה עליונה, ולכן אמרנו מה למעלה, מה זה הנקודה העליונה? אתם זוכרים? זה הכיסא, נכון? הכיסא זה הנקודה העליונה, קסיה דמתקסיה, הנקודה העליונה היא נסתרת מאיתנו. באמת כתוב אומר בכיסאו כשמש נגדי. מי זה שמש? משה רבנו, פני יהושע כפני לבנה, פני משה כפני חמה. אז אנחנו רואים שהנקודה העליונה שזה כיסאו כשמש נגדי, זה בניין בית המקדש, זה הולך על משה רבינו. הנקודה התחתונה שזה הארץ אדום רגלי, כן, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, זה הולך על נקודת יהושע בן נון. והוו שבאלף, הוו שבאלף הרבי מסביר, זה סוד דרך כוכב מיעקב. זה למנות מלך, אנחנו מצווים למנות לנו מלך, אז למנות מלך זה הוו שבאלף. איך אני רואה קשר בין מלך לוו שבאלף? כי הכתוב אומר דרך כוכב מיעקב, כוכב, אז רש"י אומר מה זה דרך כוכב מיעקב? שבוא מלך, נכון? הרי למה, מה היה השם של אותו גיבור בתקופתו של רבי עקיבא? שמו היה בר כוזיבא, ואיך קראו אותו? למה? על שם דרך כוכב מיעקב. אז הוא באמת מלך על ישראל 2.5 שנתיים. אז דרך כוכב מיעקב זה בא לרמז, כוכב זה בא לרמז על מלך. מה קשור פה עכשיו יעקב? יעקב זה הרקיע. ואיפה אני יודע שיעקב זה הרקיע? הוא מחבר בין נקודה עליונה לנקודה תחתונה. איפה אני רואה את זה? כי כתוב אצל יעקב איש תם יושב אוהלים, ועל הרקיע כתוב ואימתכם כאוהל לשבת. אז אוהלים זה מרמז לרקיע. אז יעקב אשתם יושב אוהלים, יעקב יש לו את הבחינה של הרקיע, הוא מחבר בין נקודה עליונה לבין נקודה תחתונה. אז אנחנו זוכרים, משה רבנו זה נקודה עליונה, זה לבנות את בית הבחירה, יהושע זה נקודה תחתונה, זה למחות את זכר עמלק, והוו שבין נקודה עליונה לבין נקודה תחתונה, זה למנות לנו מלך, זה כנגד יעקב אבינו. על פי זה הולך רבי נתן ומסביר בהלכות אבדה ומציאה הלכה ב' את העניין של השבת אבדה. הרי יש לנו מחלוקת עם ייאוש מידת אבי ייאוש או לא אבי ייאוש, מכירים את זה, נכון? מחלוקת שם בבבא מציאה. שם הגמרא לומדת בדף כ"ו עמוד ב' שכל עניין של השבת האבדה זה קודם ייאוש, נכון? כי אחרי כשיש ייאוש זה כבר לא, זה כבר מתעוררות שאלות אחרות. אז הולך רבי נתן ומסביר מה העניין של השבת אבדה קודם הייאוש. אז מסביר רבי נתן, השבת אבדה זה מלשון תשובה. כל העניין של התשובה זה קודם הייאוש.
אסור לך להתייאש. אם אתה רוצה לעשות תשובה, אסור לך להתייאש, כי הרבי אומר בתורה, נכון, אתה רוצה לעשות תשובה, אם השג שמיים שם אתה, הציע שאול הינקה, זה אתה צריך להיות בקיא בהלכה, בקיא ברצו, בקיא בשוב, לא להתבלבל ממה שעובר עליך. זה עיקר התשובה, שאני לא מתייאש. מה זה הציע שאול הינקה? עובר עליי מה שעובר, אבל אני יודע שהשם איתי. הרי ברגע שאדם עובר עליו מה שעובר, הוא מרגיש רחוק מהשם יתברך. ואין יותר פגם גדול מזה שאדם מרגיש שהוא רחוק מהריבונו של עולם. אתה לא רחוק מהשם יתברך. עובר עליך משהו, ותדע שהשם יתברך נמצא איתך. רבי בתורה י"ב, חלק שני אומר, מה זה השם נמצא איתך? זה ממש נמצא, הפוך. לפעמים אדם בשעת ירידה, השם נמצא איתו יותר מכל זמן אחר. דווקא בשעת ירידה. אבל זה תלוי אם הוא מתייאש או לא מתייאש. אז עיקר התשובה, זה העניין של קודם ייאוש, אני לא מתייאש. אני לא מתייאש בשום פנים ואופן. עובר עליי מה שעובר, אני לא מתייאש בשום פנים ואופן. אז מסביר רבי נתן שהמאבד זה נקודה תחתונה. זה שמאבד הוא נקרא נקודה תחתונה. ואף על פי שהוא איבד הוא לא מייאש את עצמו. אפילו שהוא ירד לנקודה תחתונה שזה והציע שאול הינקה, הוא לא מייאש את עצמו בשום פנים ואופן. עכשיו, על מי נאמר לא תוכל להתעלם? למי אומרים לא תוכל להתעלם? למי אומרים הפסוק לא תוכל להתעלם? על מי זה נאמר? על כל אדם או על המוצא? מה זה על כל אדם? על המוצא. אדם רע ודע, אומרים לו לא תוכל להתעלם. אתה לא יכול להתעלם. אז זאת אומרת ככה, המאבד, אומר רבי נתן, זה נקודה תחתונה. המוצא זה נקודה עליונה. לכן אומרים לו לא תוכל להתעלם. למה? כי הנקודה העליונה מה היא? נעלמת, נכון? הרי הנקודה העליונה מתכסת ונעלמת למעלה. אז אומרים לו לא תוכל להתעלם, אתה יכול. עכשיו אני למעלה מתכסתי, שק שמיים שם, בכאלה השגות אומרים לו אתה לא יכול להתעלם. התפקיד שלו לרחם על בעל אבדה, לבלי להעלים עין ממנו. זאת אומרת הוא צריך לראות כל הזמן, להאיר בנקודה תחתונה. משה רבנו כל הזמן מאיר ליהושע, חמה מאירה ללבנה. זה כל הזמן אני צריך לראות איך נקודה עליונה מאירה בנקודה תחתונה, לכן ההזרה, אומרים לו מישהו בנקודה עליונה, אומרים לו לצדיק שהוא נקודה עליונה, אומרים לו אתה לא יכול להתעלם, אתה לא יכול להתעלם, אדם איבד מה שאיבד, אתה לא יכול להעלים עין, הנקודה העליונה צריכה להאיר לנקודה התחתונה. בספר הליקוטים בבראשית, סימן א', מסביר שם הארי הקדוש, כן, שברגע חס ושלום, שנעשה חטא, נסתלק האור למעלה. היה פה אור, נסתלק האור למעלה. עכשיו, למטה נשאר מה? טיפת אור. נשאר טיפת אור, ולחיצונים יש כוח להתגבר. כשיש אור נפלא וגדול, החיצונים לא יכולים, זה מעל הכלים שלהם, האור שורף אותם. אבל שנשאר, אדם חס ושלום קלקל, עבר עבירה, אז נסתלק האור למעלה, נשאר קצת אור קטן למטה, כן, כי אם לא נשאר אור למטה, אז החיצונים לא רוצים מזה שום דבר, מה יש להם מזה? אין להם מה לינוק מזה, אם אין כלום, אין מה, עץ יבש, אין מה לינוק. צריכים קצת שיהיה יניקה. כשיש אור גדול, הם לא יכולים לינוק. כשאין אור בכלל, אין מה לינוק. אז הם צריכים אור קטן, שיהיה להם כוח לינוק מן האור הזה. מתי זה קורה? חס ושלום, שאדם חוטא חס ושלום, ונסתלק האור למעלה, נשאר טיפה אור למטה, אז מתגברים החיצוניים. עכשיו ברגע שמאיר אור עליון בתחתון, כן, נכון, אמרנו שהנקודה העליונה מאירה לנקודה התחתונה, משה רבנו מאיר ליהושע בן נון, כן, אז כל הניצוצות שווים אל הקדושה. הרי יורד כזה אור למעלה, נכון, האור יסתלק למעלה, והצדיק הזה הוא הצדיק העליון, כי זה הנקודה העליונה, עכשיו הוא מאיר למטה, אז כל הניצוצות שווים אל הקדושה, השיבת הניצוצות הללו, אומר רבי נתן, זה השבת אבדה. מה פירוש? אני משיב לבן אדם את הניצוצות שהוא איבד כתוצאה מהפגמים שלו. הוא איבד ניצוצות כתוצאה מהפגמים שלו, עכשיו אני משיב לו את הניצוצות הללו, וממילא החיצונים לא יכולים לינוק. כי מתי החיצונים ינקו? כשלא היה אור בכלל, נכון? לא היה שום אור, אז החיצונים יכלו לינוק. עכשיו החיצונים אין להם מה לינוק, כי ירד כזה אור גדול מלמעלה, וזה שורף את כל החיצונים, אין להם איפה לינוק, אין להם שום אפשרות לינוק.
אז הולך רבי נתן מסביר, הרי מי זה הנקודה העליונה? זה משה רבינו, אמרנו שמשה רבינו זה הנקודה העליונה, ומשה רבינו נקרא דעת, דעת זה רמז לעיניים, כי רש"י אומר על הפסוק, ותפקחנה עיני שניהם, אומר רש"י, על שם החוכמה נאמר, זאת אומרת, אותו דעת של משה רבינו, זה מרמז על פקיחת העין, מה הפירוש? הוא פוקח עין, הוא רואה אבדה, הוא לא מתעלם ממנה, יש אדם הולך, הוא רואה אבדה מול העיניים שלו, הוא לא רואה אותה בכלל, הוא עסוק, הוא טרוד בעניינים שלו, אבל משה רבינו, הוא שם לב לכל פרט, כן, תפקחנה עיני שניהם על שם החוכמה, הוא רואה את האבדה, ואסור לו להעלים עין, ועל ידי זה הוא מאיר לבעל האבדה, כי למה אדם איבד? למה אדם איבד? הרבי אומר על ידי היסח הדעת, נכון? אדם מאבד על ידי היסח דעת, נכון? אתה נכנס הביתה עם המפתחות, אחרי חצי שעה אתה רוצה לצאת, אתה שואל את עצמך, איפה המפתחות? איפה שמתי את המפתחות? מה פה איפה שמת את המפתחות? המפתחות היו ביד, בטח פתחת איתה את הדלת של הבית, איך נכנסת? פתחת, אז לאן נעלמו המפתחות? אתה התחיל לחפש, על השולחן לא, על השיש לא, לפעמים אתה מוצא את זה בארון של המטבח, אתה מוצא את זה בארון של השירותים, במקפיא, גם במקפיא אז אתה יכול למצוא מה? כן, להישאר את זה על הדלת. מה היה הסיפור פה? זה היה היסח דעת. היסח דעת, שאדם מסיח דעת, כל האבדות שיש לבן אדם זה מהיסח דעת. לא זוכר איפה שמתי את זה. זה לא גניבה. גניבה אני לא יודע מי גנב. אבל אבדה זה היסח דעת. אני לא זוכר, כן, אני לא זוכר איפה הנחתי את הדבר. אז איפה התיקון של ההיסח דעת? משה רבנו שהוא הדעת בעצמו. דייקה משה רבנו שהוא הדעת, אז הוא יכול לעזור לי למצוא את האבדה שבאה לי על ידי היסח הדעת. עכשיו, אז יש לנו ככה, אז אני המאבד, אני נקרא נקודה תחתונה, נכון? כי איבדתי. המוצא, מה הוא נקרא? נקודה עליונה, ומה הוא מצא את הממון שלי? הממון שלי זה הוו שבין הנקודה העליונה לנקודה תחתונה. כי מה שהוא מצא אצלי זה עולה כסף, מפתחות עולה כסף, לפעמים עולה הרבה כסף, כן? אבל גם לשכפל סתם מפתחות זה עולה כסף. כל האבדה שנאבדת לבן אדם זה עניין של ממון. אז רבי נתן הולך ומסביר מה זה העניין של הממון, כי הוו שבתוך האלף שמרמז לאבדה זה, כי הרבי בתורה כ"ה סימן ד' אומר ממון זה כלליות הגוונין. עכשיו הרקיע זה גם כן גוונין, זה אש ומים, אמרנו הרקיע זה אבק, אז גם הממון זה אבק, כמו שהרקיע זה אש ומים, זה אדום ולבן, אז גם כן הממון זה אדום ולבן, באמת אדומים, אדומים זה הרבה כסף, וגם הלבן גם כסף זה הרבה כסף, גם הזהב זה כסף, הנה עכשיו עלה המחיר, למי שרוצה לעשות מחצית השקל, זה 40 שקל לבן אדם, זה קפץ יותר מ10 שקלים משנה שעברה, אבל הזהב, שלום אומר שלום פי 2, אז זה עיקר הממון של האדם, זהב וכסף, האדום ולבן, זה עיקר הגוונין, אז עכשיו אנחנו זוכרים, המאבד זה נקודה תחתונה, והנקודה העליונה זה המוצא, וזה שהוא מחזיר לו את הממון זה הוו שבין הנקודה העליונה לבין הנקודה התחתונה, ואז נוצר תמונת האלף, נקודה עליונה, נקודה תחתונה, הוו שבאמצע, נוצר לי נקודת האלף, נקודת האלף זה הבן אדם, זאת אומרת כשאני עושה תשובה, הרבי בתורה אומר אני עושה תשובה אז אני בורא תמונת האלף, כשמחזירים לי את האבדה זה גם כן תמונת האלף, כי האבדות של הבן אדם זה העבירות שלו, זה הפגמים שלו, והצדיק שמסגל איתו לעשות תשובה ומחזיר לו את האבדה, אז זה השלמה של תמונת האלף. לכן על ההלכה נפסק שאני מחזיר אבדה רק אדם שלא מתייאש מהאבדה שלו. אם אדם מתייאש מהאבדה שלו, נכון? אז אומרים, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל עת. כן? אז אם הוא עשוי למשמש בכיסו בכל עת, אז הוא כבר ראה שנפל לו שטרות, אז כבר מה הוא? אז הוא כבר התייאש. אני צריך לדעת בוודאות שמצאתי חפץ, הבן אדם עדיין לא יודע שנאבד לו החפץ, עדיין לא התייאש. אלא אם כן זה במקום שאני אומר הוא לא מתייאש, אבל אם זה עכשיו במקום שקרים גויים, אז אולי הגוי מצא את זה, אז הוא הבן אדם מתייאש.
כל הדיון הרי ייאוש שלא מדעת, אם אבי ייאוש או לא ייאוש, כי הנקודה היא, ברגע שיש ייאוש, אני כבר לא מחויב להחזיר את האבדה. אז למי הצדיק מחזיר את האבדות? למי שלא מתייאש, למי שמתחיל עוד פעם מחדש, עוד פעם מתחזק, עובר עליי מה שעובר. הצדיק רואה את הרצינות שלי, הוא רואה שאני לא מתייאש, אז הוא מחזיר לי את האבדה. על פי זה מסביר רבי נתן למה עמלק מרומז בנקודה התחתונה. נכון? אמרנו שהרי נקודה התחתונה זה עולה על יהושע בן נון, כי הוא הולך למחות את זכר עמלק. כי הרגע הוא מזכיר, נכון, אומר לנו, זה השלוש מצוות שנצטוו בכניסתן לארץ. איך השלוש מצוות? להקים להם מלך. מה זה נקרא להקים להם מלך? זה עבר. ולבנות ולמחות את זרעו של עמלק זה נקודה תחתונה. למה? כי יהושע מוחה זרעו של עמלק. ולבנות את בית הבחירה זה נקודה עליונה כנגד משה רבנו. אבל שואל רבי נתן שאלה, למה עמלק מרומז בנקודה תחתונה? אני מבין שנקודה תחתונה זה יהושע בן נון. למה עמלק מרומז בנקודה תחתונה? כשאני רוצה להבין שמדובר בנקודה תחתונה ביהושע בן נון, אני אומר שזה המצווה של מחיית עמלק. מה קשור פה העניין של מחיית עמלק? אז אומר רבי נתן, כי בדיוק בזה היה עמלק עוסק. עמלק עוסק לרדוף אחרי מחנה דן, כתוב ויזנה בך כל הנחשלים אחריך. מה היה תפקיד של מחנה דן? הגמרא בירושלמי עירובין, פרק ה' הלכה א', אומר, הוא היה מושיב את האבדות. הוא היה מאסף לכל המחנות, היה מתפרס. שבט דן היה הולך מאחורי כל השבטים, הוא מתפרס מאחורי כולם, ואנשים, אתה יודע, קמים, יוצאים, נכון, פתאום מודיעים, יאללה, קדימה, ממשיכים את המסעות. האדם בתוך הלחץ שלו, בתוך המהירות, הרי אנחנו יודעים שהבן אדם שיצא הכי מסכן, הכי לימך, כזה שם הגמרא בבחורות עמוד א', הכי לימך, כזה, איך אומרים, לא בריא, לא סוחר טוב, יצא עם 90 חמורים לובים. חמור לובי זה לא חמור מסכן פה של הרבושקים. חמור לובי זה חמור בעל כוח נסיעה. אז הכי לימך יצא עם 90 חמורים לובים עמוסים רכוש. אז עכשיו פתאום מודיעים, קדימה מתקדמים, אז 90 חמורים לך תשתלט. החמור הזה, נותנים להם שמות, כן? חמור אחד יכול לקרוא יאיר לפיד, שלא לשכוח. אז חמור אחד יאיר לפיד, חמור אחד הרצי הלוי, חמור אחד רונן בר, חמור אחד גברת בערב, זה אתון, זה גברת בערב, אני לא יודע אם היא אתון אפילו, אני לא יודע, אבל דרך אגב, דרך טובה לזכור שמות, את רונן בר הזכרתי את רונן בר, טוב יש עוד כמה, וגם יש איך לו גם קוראים בר, מפקד חיל האוויר, גם כן, גם אפשר לתת שם, מה, מתברר שהם לא הרימו כלי טייס כמה שעות, היום אין נורא, עכשיו התחקירים, וזה תחקירים שלהם, זאת אומרת, שנבין כמה הם מטשטשים דברים, והתחקירים שלהם אתה רואה זוועות שאי אפשר לעלות על הדעת, אז אם יעשו תחקיר אמיתי, למה הם רוצים ועדת חקירה ממלכתית? שהנשיא של בית המשפט העליון ימלא את השמאלנים שלו, ואת כל התיק יפילו על מישהו אחד מסוים, אז הכל יבוא על מקומו בשלום, כולם צדיקים, רק הוא לא בסדר. בכל אופן, אז אנחנו מבינים שיש מציאות כזאת, נכון? בלחץ, עכשיו בלחץ, צריכים לזה, שורח אומה. הרי כשמגיעים לחניה, לא שמים את הכל על החמור, נותנים גם לחמור לנוח, עכשיו צריכים לשים את הכל, פתאום שכח פה איזה טבע של יהלומים, פה שכח טבע של זהב, פה שכח טבע של שמאלות, איך חשוב להם מאוד. טוב, אז זה התפקיד של שבט דן, הוא הולך אחורה מכולם ואוסף את האבדות. גם למקרה שמישהו הולך בדרך ונשר משהו מן החמור שלו, או נשר משהו ממנו עצמו, שבט דן עומד מאחורה ואוסף את הכל. אז אומר רבי נתן, כל מה שכתוב ויזנה בך, כל הנחשלים אחריך, אלה שהולכים בסוף המחנה, כל המלחמה שלו כנגד דן, זה הוא רצה שכל האבדות יישארו אצלו. כל מה שענן פלט, הוא רוצה שישאר אצלו, כמו שאומרת הגמרא בתנחומא כי תצא, סימן י'. לכן באמת אנחנו נצטווינו להכרית אותו, מכל האומות אנחנו מצווים להכרית את עמלק. לכאורה מה עמלק עשה יותר גרוע מכל האומות? לכאורה מה הוא שונה מהמצרים?
מה בסך הכל הוא בא להילחם עם ישראל, קיבל מכה שוק על ירך, חלש את עמלק לפי חרב, קראת ראשי הגיבורים שם, הכל בא על מקומו בשלום, לא יודע, אפילו אחד לא נהרג במלחמה הזאת. מה זה יותר גרוע מפרעה, שגזר כאלה גזרות נוראות, כל יום שחטו 300 תינוקות, אתה לקח ילדים, תקע אותם בחומות, מה, הוא יותר גרוע ממנו לכאורה? ומצרי, דור שלישי יכול לבוא להם בקהל השם. עמלק, לא, מחות תמחת זכר עמלק, לא תשאיר שום זכר. אומר רבי נתן, כי כל העניין של מחיית עמלק זה להשיב את האבדה. כי כל המלחמה של עמלק זה להפיל אותנו בייאוש מהאבדות שעובדות לנו. כל זמן שאדם איבד משהו והוא לא מתייאש ממנו, יש סיכוי שימצא את זה, נכון? תאר לך שאדם איבד, אפילו לא יודע שאיבד, איך יחפש? עכשיו לשני אחד, אדם איבד משהו, בכלל לא יודע שיש לו את המשהו הזה. כן? אשתו באה, קנתה בשוק משהו, שמה את זה על השולחן, היא כבר בטוחה שבעלה לקח, היא בכלל לא זוכרת איפה היא שמה את זה, ובעלה בכלל לא יודע שהיא קנתה את זה, אז מתי יחפש את זה? מתי יחפש כזה חפץ שהוא בכלל לא יודע שקנו אותו הביתה? כי יש מציאות כזאת, דניאל, קורה משהו כזאת שהאישה קנתה, שכחה להתקן אותך, אתה בכלל לא יודע שהחפץ הזה קיים בתוך הבית, היא לא זוכרת בכלל איפה היא שמה אותו, והיא מבינה שאתה כבר לקחת את החפץ. אז עיקר האבדה זה שאדם אפילו לא יודע שאיבד את החפץ, אבל כל זמן שהוא יודע שהוא בא לאבדה, הוא יודע, איבדתי חפץ, אני מחפש, אני לא מתייאש מלחפש את החפץ הזה, אז לאדם כזה יש תקנה, וזה מה שהעמלק רוצה להחליש אותנו, לאבד, ושאני אפילו לא לחפש את החפץ, אני אשכח אפילו מן החפץ הזה לגמרי. אז אומר רבי נתן, לכן אומר המדרש בתנחומה, תרומה, סימן ח' שבניית המשכן, בניין בית המקדש, זה תיקון לחטא העגל. כי כל העניין של חטא העגל, אומר רבי נתן, זה עניין של אבדה. שאדם חס ושלום נכשל בעבירה, בטח של מעשה העגל, אין אבדה יותר גדולה מזאת. וברגע שאני בונה את המשכן, אני בונה את בית המקדש, אני משרה שכינת השם במקום. אני משרה את שכינת השם במקום, אז השם לא מענים עין ממני. כתוב, היו עיניו וליבו שם כל הימים, נכון הפסוק אומר, עיניו וליבו כל הימים, ברגע שיש בית מקדש, אז העין של השם על המקום הזה, הלב שלו, זה לא מספיק. לפעמים העין שלי על המקום אני לא רואה. כל אחד שאתה מסתכל למשהו שאתה לא רואה, בטח, למה? כי היה היסח דעת, הלב לא שם, העין שם, אבל הלב לא. עוד פעם זה העניין של היסח הדעת. אבל אצל השם ברוך אומר, כתוב, היו עיניו וליבו שם כל הימים, בבית המקדש הוא שם עין עלינו, הוא כל הזמן מסתכלות עלינו. כל העניין של חטא העגל זה האבדה. וברגע שאני בונה את המשכן, אני בונה את בית המקדש, אז אני מחזיר את עיני השם, עיני השם משוטטות בכל עת, הנה פה איבדת, מאיר את העיניי למצוא את האבדות שלי. לכן אומר המדרש במדבר רבה, פרשה כ"א, סימן כ"א, אומר שם המדרש, שעל הפסוק צדק ילין בה, מעולם לא דן אדם בירושלים, ועבירה בידו. עבירות של העילה, איך זה מתחפר לי על ידי התמיד של שחר, מחפר על עבירות של לילה. התמיד של בין 40 מחפר על עבירות של יום. אומר רבי נתן, למה? כי כת שיכון התשובה, כשמאירה נקודה עליונה זה בית המקדש, מאיר בנקודה תחתונה זה בעל האבדה. אתה יודע שלנו פה נקודה עליונה, היא מאירה, כל זמן מאיר לי, אל תתייאש, הנה אני מאיר לך, בוא תמצא את האבדה שלך. כי העיניים שלו משוטטות, העיניים שלו רואות את האבדה, אומרים לי הנה אני אחזיר לך את האבדה. ברגע שמחזירים לי את האבדה, השבת האבדה, זה עניין של התשובה. אז מעולם לא עולן אדם בירושלים ועבירה בידו, כי כל הזמן הוא עושה תשובה, כל הזמן עושה תשובה, כל הזמן מחפש את האבדות שלו, מישהו מעיר לו למצוא את האבדות. לכן באמת יחזקאל הנביא מוכיח את המנהיגים, כי בפרק למדל כתוב את העובדת, לא ביקשתם את העובדת. כן, לא ביקשתם, אתם לא ביקשתם את הצאן העובד, אנשים איבדו עבדות, לא טרחתם לעזור להם לחפש את העבדות שלהם, לא טרחתם לחפש את העבדות. לכן באמת משה ודוד זכו לעשות מלכים אחרי שהיו רואים את הצאן, כן?
כי זה התפקיד של המנהיג. התפקיד של המנהיג הוא, אומר רבי נתן, לבקש אחר האבדות. הרבי בתורה קפ"ח, נכון? אומר, עד ראש אחיך אותו. אומר הצדיק עולה ומחפש את האבדות שלו, ואחרי שהוא מוצא הוא מחפש האבדות של השני. זה הרבי אומר בתורה פ"ח, חלק שני. ובתורה קפ"ח הרבי אומר, אדם בא לבקש את האבדה שלו, והצדיק בודק אותו, אם רמאי אינו רמאי. הוא באמת רוצה, כמו שהרבי אומר בתורה, תמתין. אתה רוצה לבקש את האבדה שלך, אז אומרים לך תמתין. למה תמתין? אני רוצה לראות אם אתה רמאי או לא. אתה באמת מחפש את האבדות, או שיש לך איזה אינטרס, אתה מגיע לפה כי יש לך איזה מהלך מסוים. אם אתה ממתין, אתה עובר איתי את כל הביזיונות, את כל המעברים, רואים את זה בשוב בנים. יכול להיות מהלך של 30 שנה, 40 שנה, והצדיק עדיין בודק את הבן אדם, יכול להיות חסיד של הרב, 30 שנה אחרי 30 שנה, הופך להיות מתנגד הכי גדול. המתינו איתו 30 שנה, בדקו לראות הוא רציני, לא רציני, זאת אומרת, המתנה יכולה להיות יותר מ-30 שנה, יכול להיות 40 שנה, גם אחרי 40 שנה אדם הוא לא יכול לדעת מה נעשה איתו. עד זיבולה בתרייתא, עד הרגע האחרון אדם לא יכול לדעת מה נעשה איתו. המבחן של הבן אדם, כן, אם הוא באמת מחפש, עד הרגע האחרון של החיים. אז בתורה קפ"ח הרבי אומר, הצדיק בודק אותו. מה בודק אותו? דורשהו. מה זה דורשהו? מה אני יודע ממי לדרוש? מה, מצאתי אבדה, יבוא המעבד, אני יודע מי המעבד? לא, דרוש אותו עם רמאי אינו רמאי, תבדוק כמה הוא רציני, כמה הוא באמת מבקש. אז אנשים אומרים, במה דורשים אותו? בכבוד. אדם בא, עובר עליו מה שעובר, הצדיק יכול לטפל בהכל, אבל אם הוא רוצה כבוד, אין תקנה לבן אדם כזה. פעם שאלתי את הרב, מה ההבדל בין בעל גאווה לרודף כבוד? לכאורה זה אותו דבר, נכון? נכון? הרי למה אדם רוצה כבוד? כי הוא בעל גאווה, חושב שמגיע לו. שאלתי את הרב, מה ההבדל? הוא אמר לי שההבדל הוא שבעל גאווה הוא מרגיש שמגיע לו, אבל הוא לא רודף. רודף כבוד, אם אתה לא נותן לו כבוד הוא רודף אותך, לכן זה נקרא מלשון רודף כבוד. כי הוא יכול לרדוף את הבן אדם על זה שהוא לא נתן לו כבוד מספיק. אתה לא רואה אותי, אתה לא רואה את המעלה שלי, אתה לא רואה את הגדלות שלי, אז הוא רודף אותו. לכן הוא נקרא בלשון רודף כבוד, כי הוא רודף, הוא לא מקבל את הכבוד הראוי לו לפי גודל הגאווה שלו, אז הוא כבר רודף את הבן אדם. בשאר הכוונות, בדרושי קבלת שבת, סימן א', אומר שם בשאר הכוונות שזה סוד ישמח מוישה. נכון, בשבת בבוקר תמיד, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. על מה זה הולך? משה רבינו אחרי חטא העגל, נכון, רבי נתן מסביר שבחטא העגל זה אבדה. עכשיו, כתוצאה מכך שעם ישראל איבדו את מה שאיבדו, את מה הם איבדו? את הכתרים, נכון? הגמרא במסכת שבת אומרת פ"ח שם, נכון? שברגע שהם אמרו נעשה ונשמע, ירדו 60 ריבו מלאכים ושמו להם לכל אחד 2 כתרים על הראש, אחד כנגד נעשה, אחד כנגד נשמע. אחרי שחטאו, ירדו 120 ריבו מלאכי חבלה ולקחו להם את הכתרים. רואים שלמלאך דקדושה יש יותר כוח, יכול להחזיק 2 כתרים. מלאך חבלה יכול רק כתר אחד, היו צריכים 120 ריבו מלאכי חבלה, לקחת את הכתרים על הראש שלהם. ועתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר להם, של מה ושמחת עולם על ראשם. עכשיו איפה הכתרים האלה נמצאים? אומר הארי הקדוש, הכתרים נמצאים אצל משה רבנו, כמו שהרבי אומר, כל האבדות נמצאות אצל הצדיק, והצדיק עם העין טובה שלו מחזיר לנו את האבדות. מחזיר לנו את האבדות, אז תתקשר לצדיק, תחפש את הצדיק. זה שאדם מחפש את הצדיק, זה מראה שהוא לא מתייאש. ברגע שאדם כבר מתייאש, הוא אומר, התייאשתי מהאבידה שלי, התייאש של לחפש אותה, אז הוא לא לחפש את הצדיק, שיעזור לו להחזיר את האבידה שלו. אז לכן באמת התפקיד של המנהיג זה לחפש אחר האבדות, וזה הטענה של יחזקאל, אומרת, העובדת לא ביקשתם. אתם המנהיגים, מה התפקיד שלכם? לעזור לבן אדם למצוא את האבדה שלו. לכן משה ודוד זכו להיות מלכים אחרי שהיו רואים את הצאן, ביקשו את הצאן. המדרש בשמות רבה, פרשה ב' סימן ב', אומרת, איך משה רבנו נהיה המנהיג? אחרי שהוא רץ, הוא חיפש את העובדת, איזה תלה אחד קטן ברח מהעד, אז הלך, תלה אחד קטן. מה צריך להתרגש במיוחד? לא, הוא רדף אחרי התלה להחזיר אותו. הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אתה רואה את הצאן, בוא תנהיג את עמי ישראל. אצל דוד המלך גם כן כנ"ל. השם ברוך הוא איך דוד המלך מנהיג את הצאן,
ובאותה מידה מודד לו. הוא רואה שהוא מוציא אותם לראות, אז הוא מוציא קודם את הרקים, את הקטנים, שיותר קל להם, יהיה להם יותר קל לאכול, אחרי זה מוציא את הזקנים, ואחר כך מוציא את הצעירים בעלי הכוח. אז בוא תנהיג את עמי ישראל. אז רואים שכל מה שהם נבחרו, כן, לראות את עם ישראל, רק אחרי שהם ביקשו את הצאן. אומר גם רבי נתן, לכן התגלות מלכות ישראל. מתי מלכות ישראל התחילה? אצל שאול המלך. הייתה מתי? על ידי מציאת האתונות. נכון שהם יוצאים לחפש אתונות. יכולו להגיד לנו, הלכו אתונות לאיבוד הלכו? לא. שאול המלך הולך עם נערו, מחפשים את האתונות, הולכים מקום למקום, מחפשים את האתונות, עד שהגיעו לרמה איפה שיושב שמואל הנביא, וכשנכנסים לשמואל אומר לו אתה יכול כבר להיות רגוע, האתונות נמצאו, כבר חזרו לבית. אז כל מה שהתמנה שאול באותו זמן למלך, זה אומר רבי נתן רק שהוא הולך לחפש את האתונות. ברגע שנמצאו האתונות, אז התגלה מלכות ישראל. כי התפקיד של המלך זה להשיב את האבדה. לכן דווקא שאול נצטווה להכריז זרעו של עמלק. אומר רבי נתן, אותו זה שעוסק לחפש את האתונות. כי האתונות אמרנו זה עניין של אבדות, אתה הולך לחפש את האבדה, וזה בדיוק ההפך של עמלק. כי עמלק רוצה לאבד מאיתנו, דייקה שאול המלך נצטווה להכריז זרעו של עמלק, זה העניין של השבת האבדה. על פי זה הולך רבי נתן ומסביר את כל העניין של פורים. כל העניין של פורים זה בדיוק מרומז בנקודה הזאת. המן, מתי הוא התגבר? דווקא בימי אחשוורוש. מה היה הסיפור שלו? למה דווקא בימי אחשוורוש? כי כל ההכנעה, כן? כל ההכנעה של עמלק זה על ידי מלכות קדושה. אם זה משה, נכון? משה רבנו נלחם בעמלק, שאול נלחם בעמלק, הוא לא גמר את העבודה, אבל הוא הכניע את עמלק, הוא לא גמר את העבודה, הוא לא הרג את הגג. עד שהרג את הגג, כבר הגג גיבר אישה. אבל על כל פנים אנחנו רואים שגם משה רבנו שהיה מלך בישראל, המלך הראשון, והיא בישורון מלך, אז הוא יצא להילחם בעמלק. שאול הוא המלך הראשון אחרי שעם ישראל יושבים על אדמתו, הוא גם כן יוצא להילחם בעמלק. אומר רבי נתן, אבל עמלק הוא מעולם רצועת מרדות לישראל. המדרש בבמדבר רבה, פרשה י"ט סימן ח"ו, תמיד רצועת מרדות לישראל, תמיד הוא מחפש, תמיד, ויבוא עמלק, ויבוא הכנעני מלך ארץ, זה גם כן עמלק, תמיד הוא בא בתחפושת כזאת, אף פעם לא נרגע. עכשיו, בכל הפעמים האלה שהוא בא להילחם עם ישראל, אם זה בזמן של משה רבנו, אם זה בזמן של שאול המלך, כבר היה מלכות קדושה. כשיש מלכות קדושה, והתפקיד של המלך זה לחפש את הצאן העובד, אז המלך יכול לקות בעמלק. עכשיו, איפה התגבר המן? המן התגבר מתי שמלכות סטרח הייתה בשיא התוקף שלה. אחשוורוש מולך על כל העולם כולו, על 127 מדינות. אז היה שהיה 254 מדינות, אז הוא מלך על חצי, אבל על כל פנים, אחשוורוש הוא המלך הכי גדול בעולם, זאת אומרת, מלכות סטרח היא בשיא התפארת שלה, ועם ישראל נמצא עכשיו במצב הכי ירוד, אין מלך, אנחנו אין בית מקדש, הרי בית מקדש זה גם כן, כשיש בית מקדש אז יש עיני השם, שאם מהירות לנו לחפש את העבודות, אז אני יכול לעשות תשובה, אז נמחלים לי כל העוונות. עכשיו אין בית מקדש, אין לי מלך, מלכות הסטרח בשיא התוקף שלה יקר תפארת גדולתו. אנחנו מבינים מה הפירוש? מבינים? כך בן אדם שעשה סעודה 180 יום לכל העולם. 180 יום עושה סעודה לכל העולם, אחרי 180 יום עוד עושה 7 ימים חפלה, כמו אצל הבוכרים, נכון? אחרי שגומרים את החתונה, פותחים שולחן למשפחה, נכון? או שאתה לא בוכרי כבר. אז תשאל את אבא, הבוכרי, הנה יש לנו גם את שלום פה, נכון? אחרי שכל האורחים הולכים, עושים איזה חפלה משפחתית ככה קטנטנה. זה, הם למדו מאחשוורוש, הוא מלך גם על בוכרה, אז הם קיבלו ממנו כמה טיפים. אז אחרי 180 יום עוד עושה 7 ימים לזה. עובדים בכלים, מכלים שונים, עם שפע שלא מתאר. ותנסי להם, בשביל מה שהמגילה מספר לנו לפרטי פרטים, רצפת, בת ושש, כל מיני דר וסוחרת, מספר לנו את כל יקר תפארת גדולתו, את מי זה מעניין? לא שתבין כמה המלכות דסטרח הייתה בשיא התוקף. ועם מה הוא השוויץ הכי הרבה שמה?
עם הכלים של בית המקדש. כתוב כלים מכלים שונים משונים ביופי שלהם. כשהוציא את כלי המקדש, אז ראו שכל הכלי זהב שם זה שום דבר. נכון, יש זהב 14 ויש זהב 18, מה ההבדל? זה יותר מזוקק, לא? יותר מזוקק. אז בואו נתאר לעצמנו כמה פעמים שלמה המלך הכניס את הזהב לזיקוק. 1000 פעם. מה? מה? בשביל המנורה. כן, 1000 פעם, נכון, הכניס לזיקוק, בשביל להוציא מנורה אחת. אנחנו מתארים לעצמנו איזה יופי של המנורה, איך המנורה הביקה, ברגע שהציא את כלי בית המקדש, כל הכלים נראו כלום ליד. זה לא עבדות שהוא לקח מאיתנו. אז הם היו בשיא הכוח שלהם, ואז דייקה מתגבר המלך. זאת אומרת, היה באמת כזאת עת צרה ליעקב שאי אפשר לתפוס, אי אפשר לתפוס. לכן באמת שהוא מפיל, נכון, הוא מפיל גורל, מחודש לחודש, הפפ נפל לו באדר. מה רע באדר? מה רע באדר? מה? שזה פטירת משה רבנו, בדיוק היום, אנחנו היום זין אדר, הוא בדיוק רואה את פטירת משה רבנו עליו השלום, אומר השתבח, לא יודע השתבח שמו, אין לא השתבח שמו, יש לו משהו אחר, איזה יופי, נופל לי, אבל רבה הוא לא ידע, הוא אומר ביום הזה, כן, ביום הזה נפטר משה, אבל גם ביום הזה נולד משה, נו מה זה עוזר לי שנולד משה? אבל הוא נפטר, נכון? אתה אומר נולד משה, אבל כבר משה רבנו נפטר. אומר רבי נתן לא, ובא השמש זרח השמש, מה זה נפטר? יש לך את מרדכי. הצדיק שבכל דור זה הבחינה של משה רבנו. משה רבנו נפטר, אבל יש לי צדיק עכשיו. יש לי את מרדכי היהודי, זה בדיוק אותה בחינה של משה רבנו. לכן כל הנס הילדי מרדכי ואסתר, הוא רואה שעם ישראל מגיע לכזה מצב, אין מלך ישראל, והנה בדיוק כלי המקדש נמצאים אצלנו, זאת אומרת, חושך בעלתה מוחלט, אין ארץ ישראל, אין בית מקדש, אין מלך בישראל, זה היום שבחרתי, זה היום שנפטר משה רבנו, אבל דבר אחד לא הבנת, ביום שנפטר משה נולד מרדכי, לא בא בסדר של הזמנים, אבל הכוונה, יש בכל דור את הצדיק הגדול במעלה, יש לנו עכשיו את מרדכי ואסתר. הולך רבי נתן ומסביר, מרדכי זה נקודה עליונה, והנקודה העליונה כל הזמן מהירה לנקודה התחתונה, נכון? כל הזמן מהירה לנקודה התחתונה, תעשי תשובה, אל תתייאשי, וזה מה שמאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו. מה פירוש? רש"י אומר שם באיזה פרק ב' פסוק כ', מזרז ומרמז לאסתר, כל הזמן מעיר לה, אסתר אל תתייאשי, אסתר אל תפלי בדעתך, כל יום הוא מתהלך בחצר, כן, לפני חצר בית הנשים, לדעת להגיד לה חיזוק, לדעת לעידוד, היא עוברת מה שהיא עוברת. עכשיו, נכון, מה היא אומרת? כאשר מה? עבדתי, אבדיי, עכשיו אבדיי נלקחה לבית אחשוורוש, זה לכאורה נראה השיא של השיאים של השיאים, שאישה יראת השם עכשיו ניקחת לבית אחשוורוש, הזמן בשיא התפארת שלו, ומרדכי מחזק אותה, מחזק את נקודה תחתונה, אומר לה, תדעי לה חצי השאול הינקה, תדעי לה גם את נמצאת איפה שאני נמצאת בשאול תחתיות, השם יתברך לידך. לכן באמת אומרת הגמרא במגילה שם ט"ו עמוד ב', שהיא נכנסת לבית הצלמים, נכון? היא צריכה לעבור, ברגע שהיא נכנסת לבית הצלמים נסתלקה ממנה השכינה, נסתלקה ממנה רוח הקודש, צועקת קהילי למה עזבתני? למה עזבת אותי? תראה איפה אני נמצאת, אבל היא לא מייאשת את עצמה. כן, אדם שמייאש את עצמו, אז הוא כבר לא צועק יותר. אדם שצועק, אז הוא לא מייאש את עצמו. ואת כל הכוח הזה לא לייאש את עצמה, ממי היא מקבלת? היא מקבלת ממרדכי, מרדכי נקודה עליונה והיא נקודה תחתונה. פה רבי נתן מחדש, אומר לכן היא באמת נקודה תחתונה כנגד יהושע בן נון, שזה סוד דום להשם יתחולל לו, נכון? כשהרבי מסביר בתורה, אומר משה רבנו זה נקודה עליונה, יהושע בן נון זה נקודה תחתונה, ומה זה נקודה שתחתונה? דום להשם ויתחולל לו, והארץ אדום רגלי משון דום להשם. אז הולך רבי נתן ומסביר מה זה דום להשם, אין אסתר, מגד מולדתה שתיקה, דום זה שתיקה, נכון, לא משחק שהיינו קטנים, דום שתיקה, אז היא שותקת, אין אסתר מגד מולדתה, היא שותקת. חשבתי לעצמי גם כמה ביזיונות היא קיבלה על זה,
עד שהיא לא גילתה לו שהיא הנכדה של שאול המלך, אז מה? הוא בכלל לא דיבר איתה ישירות. אתה מתאר לעצמך? תראה לי פה איזה בעל אחד, אולי נציע לתומר, דבר עם אשתך על ידי מתורגמן. כל פעם שאתה רוצה להגיד לה משהו, תגיד את לא לרמה שלי, יש לי פה, כל מה שאני רוצה לומר לך, אני אביא שליח. אם אחר כך אתה יוצא בלי אוזניים, בלי אף, אני לא אחראי. אבל זה מה שקרה להסתר. אנחנו מבינים, אנחנו מתארים לעצמנו איזה ביזיון זה. כן, איזה ביזיון, לא שהיא כל כך מתלהבת לדבר עם אחשוורוש, לא נראה לי שזה היה לה איזה תענוג מיוחד לדבר עם אחשוורוש, אבל עדיין היא חטפה ביזיונות, למה את לא מגלה? אולי את איזה אסופית, אולי את מאיזה שבט אפריקאי כזה פרימיטיבי, טוב, היא לא בדיוק נראתה שחרחורת, קצת ירקרוקת, דרך אגב, על הסיפור של ירקרוקת, הרי זה קשה, רבי יהושע בן קורחה אומר שהיא לא הייתה כזאת יפה, הייתה ירקרוקת, נו מה, הוא סותר פסוקים מפורשים? מה? מה? לא, אבל זה מחלוקת. זה מחלוקת בין חכמים לבין רבי יהושע בן קורחה. חז"ל אומרים שאחד מארבע הנשים הכי יפות בעולם. ורבי יהושע בן קורחה אומר, לא, ירקרוקת הייתה אלא שנושאת חן בעיני כל רואיה. טוב, זה מחלוקת בין חז"ל, מותר לרבי יהושע בן קורחה לחלוק על חכמים. אבל הכתוב אומר על יפת תואר יפת מראה. מה, הוא חולק על הפסוק? אז הגאון מווילנה אומר שאי אפשר לחלוק על הפסוק. אלא מתי שאחשוורוש לקח אותה מהבעלה שלה ומהצער שלה, היא נהייתה ירקרוקת. זה לא שכל הזמן היה לה צבע ירקרק. זה לכבוד אחשוורוש שקיבלה צבע ירקרק, אבל עדיין נושאת חן בעיני כל רואיה. עדיין הייתה נושאת חן בעיני כל רואיה. אז עכשיו מרדכי הולך ומחזק אותה, מחזק את הנקודה התחתונה, אל תתייאשי, והיא לא מתייאשת, בכל מצב היא צועקת להשם, אפילו כשהיא מבינה כאשר עבדתי, היא צועקת כלי למה עזבתני, לכן אומר רבי נתן ורבים מהארץ מתייעדים, מה פירוש? זה השבת אבדה, מה פירוש? איך אדם מתגייר? זה הניצוצות שנפלו בתוכו, אדם לא סתם, גוי לא בסתם מתגייר, כל הגרים זה טוב שנפל אצל הקום, אז עכשיו כתוצאה מהשבת האבדה, כל הניצוצות האלה שווים אל הקדושה, ורבים מהארץ מתייעדים, כי ברגע שאדם אחד מספיק, שהוא לא מתייאש בדעתו, והוא לא נופל מכל מקום שהוא, והוא זוכה להשיב את האבדות שלו, אז כל הניצוצות עולים ומתעלים, אז רבים מהארץ מתייעדים. אז הולך רבי נתן ומסביר שזה העניין של מצוות פורים. כל העניין של מצוות פורים, הולך רבי נתן ומסביר, אומר ככה, השמחה והמשתה זה נקודה עליונה. איך זה נקודה עליונה? כן? כי היה שם שמחה גדולה, נכון? שמחה גדולה בסעודת הפורים. אתה אוכל איתנו בפורים, נחמן? כן. תגבה ממנו, מי אחראי על הגבייה? אתה או הוא? תגבה ממנו כפול. הוא אוכל הרבה, שיהיה בריא. אז יש לנו ימי משתה ושמחה, נכון? אנחנו שמחים ביום הזה. יש בגמרא בחגיגה דף A עמוד ב' אומר זה נקרא בתי גבאי, דאין שם עצבות, רבנו חננאל, זה בתים הפנימיים שאין שם עצבות. אז אני רואה שהשמחה והמשתה מרמז לבית הפנימי, שאני לא רואה אותו, נכון? אדם רואה את הבית החיצוני, הוא לא רואה את הבית הפנימי. זה נקודה עליונה. ולכן גם אני צריך לשתות עד לשוכרה. עכשיו הרב אמר, מה הרב אמר בדיוק? שמי ששותה מה? אתה אמרת לי היום. לא אתה אמרת לי? מה? נו, מה הוא אמר? תכניס ברבים. מה? טוב, מה אמרו לך שהוא אמר? איסור דאורייתא. זהו, אסור השנה, יש איסור דאורייתא לשתות. אם אתה בבני ברק יש לך היתר. אבל לירושלמים אסור לשתות. עושים שטויות. אדם שותה, הרב אמר ש10 סיסים מותר. עד 10 סיסים מותר לשתות. מי שרוצה היתר מיוחד, אנחנו יכולים להגיש בקשה, מי שרוצה בכל זאת לשתות ולא לעבור על איסור דאורייתא, אז יגיש מכתב בקשה, נכניס את זה, יש לנו פה את נתנאל, הוא יכניס את זה לרב, לבדוק איך אנחנו נותנים לו היתר לשתות 20 סיסי. לראות איך, אלא אם כן הוא לא גר בירושלים, אז
אולי נמצא לו איזה הנחה. כי אני אגיד לכם, זה פשטות, אדם שותה והוא עובר על כל העבירות שבתורה. אדם שותה אסור שיהיה לו אפילו אבק של פגיעה בזולת, אבק של פגיעה ברכוש. אני זוכר, כשהיינו אברכים צעירים בשוב בנים, זוכר פעם בעיר עתיקה, הרב היה איתנו כל הסעודה. אני ראיתי מישהו לוקח חבילות, טוב אולי בפלמן זה לא מוצלח, נכון? נכון, בפלמן זה לא מוצלח. אתה אומר שזה הכי טוב, אז תגיד לשיקור הזה, למה הוא לקח חבילות ככה ופרר אותם. אני זוכר, אני הייתי שיקור לא פחות ממנו, צעקתי לו בל תשחית, בל תשחית. כן, אז ראינו דברים, הוא גם יום אחד פנה לרב, אני לא רוצה לחזור, אני לא יודע אם זה היה באותה שנה או בשנה אחרת, הוא פנה גם דיבר שטויות. אז אנשים כאלה, גם מבזים תלמידי חכמים, גם אומרים על בל תשחית, גם אומרים על עוד איסורי דאורייתא, אז אסור לשתות. אסור לשתות. אדם יודע שהוא שותה והוא לא מחזיק את עצמו, ועושה שטויות והבלים, אז אסור לו לשתות. שום פנים ואופן. אנחנו היינו בבאר שבע, מישהו שתה דווקא היה חמוד, לא עשה שטויות. אז אמרתי, זה משפחתי, משפחה הזאת שם יש להם משהו במנגנון, גם אבא שלהם היה ככה, לא היה שותה אף פעם, אבל היה שותה נגיד בשמחה, תמיד הראש במקום. אז כנראה זה עבר גם לילדים שלו. אז מסביר רבי נתן שכל העניין של השכרות זה עד דלא ידע, נכון? זה לעלות לנקודה עליונה, במופלא ממך אל תדרוש. עכשיו מה זה המשלוח מנות? מה זה המשלוח מנות? אומר רבי נתן זה עבר, זה כלליות הגבנין, ישראל אשר בך יתפאר, כי הזוהר בתרומה קנ"ב עמוד א' אומר, כל ישראל יש להם גוונין הישגין, יש להם גוונים עילאין, כל יהודי ויהודי פאר, ועכשיו במשלוח מנות אנחנו נכללים זה בזה, נכון? נכללים, אתה נותן לשני ומקבל מהשני, וככה מהירים כל הגוונים. מה זה המתנות לאביונים, אומר רבי נתן? זה נקודה התחתונה. שמירים בו על ידי הצדקה, ככה ארי ז"ל מסביר בפרי עץ חיים, על פורים בפרק ו' הוא מסביר, כי זה התפקיד של המתנות לאביונים, להעיר לנקודה התחתונה, להעיר לשנמצאים למטה. במקרא מגילה, נכון, יש לנו 4 מצוות, מקרא מגילה כתוב המיטה של תורה, נכון, צריך לעשות שרטוט, כמו תורה, כי זה כמו תורה ממש, זה גם איגרת וגם תורה, אז ברגע שזה תורה זה כולל את כל הנקודות, כי משה רבנו זה תורה שבכתב, ויהושע בן נון זה תורה מאיפה אנחנו יודעים שזה תורה שבעל פה? כי משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, הפרק הראשון, המשנה הראשונה בפרקי אבות, מסרה ליהושע, אז יהושע זה תורה שבעל פה. ומה זה אבב? איך זה קשור לתורה? נכון, אמרנו, משה רבנו זה תורה שבכתב, יהושע זה תורה שבעל פה, ומה זה אבב? בדיוק הלוחות אורכן ו' רוחבן, כך אומרת הגמרא בבבא בתרא י"ד עמוד א'. אז עכשיו אנחנו חוזרים, המשלוח אנחנו זוכרים ככה, המשתה ושמחה זה נקודה עליונה, המשלוח מנות זה עבר, המתנות לאביונים זה נקודה תחתונה, והמקרא מגילה כולל את כל 3 הנקודות. והולך רבי נתן אומר, וזה הברכות גם כן, אני מברך 3 ברכות, כן, אצל הספרדים ביום ברכים 2, אבל אשכנזים ברכים גם ביום וגם בלילה ברכים 3 ברכות. אז הברכה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא מגילה, על מקרא מגילה, אז זה קודש, כי אשר קידשנו זה קודש, קודש זה חוכמה, חוכמה זה דעת, זה משה רבנו, זה נקודה עליונה. אחר כך נברכים שעשה ניסים, עשה ניסים זה אבב, איך אני רואה שאבב זה עשה ניסים, סונס, כשאני רוצה להרים דגל, איך אני מרים את הדגל, ככה ביד אני מחזיק, וואלה אני מחזיק אותו על איזה מוט, אז המוט מרמז לאות ו', ושחיינו והגיענו לזמן הזה, זה סדר זמנים, זה כוח עיתים, זה נקודה תחתונה. אנחנו רואים שכל העבודה של פורים, שנוכל להבין מה המיוחד בפורים יותר מכל החגים. יש במדרש משלי, כן, שוחר טוב, משלי פרק ט', אומר המדרש של עתיד לבוא, כל המועדים בטלים חוץ מימי הפורים. ימי הפורים לא נבטלים לעולם, למה? כי באמת זה עיקר העבודה. עיקר העבודה זה שבן אדם לא מתייאש, ועובר עליו מה שעובר, ברגע שאני מתחבר לנקודת הצדיק, כן? כי רק הצדיק מאיר את עיני לחפש את העבדות, ככה אני אפילו לא יודע מה איבדתי, ואני גם מתייאש מלחפש. אבל בכוח הצדיק, אדם מקבל כזה כוח, גם לא להתייאש, וגם לדעת מה נצטרך לחפש, זה כל העניין של פורים.
אנחנו רואים שכל המצוות של היום וכל הברכות שאנחנו מברכים לפני מקרא מגילה, הכל מרמז לתמונת האלף, שזה השלמות של האדם, שהם יעזרנו, שבעזרת השם נזכה לזה, איך אומרים, בפורים הבא עלינו טובה להיות אדם. יש לנו הזדמנות נפלאה, יש יום אחד מרוכז, עכשיו אצלנו, הירושלמים זה נהיה 3 ימים. תבוא לירושלים, אתה יודע איזה כיף זה להתחלק ל3 ימים? אתה אין לך מושג, אתה לא בלחץ. יום הראשון יש לך מקרא מגילה ומתנות לאביונים. יום שני יש לך, אתה אומר על הניסים ויבוא המלאק, וביום ראשון, אחרי כל העניינים שנחת, יש לך סעודה עם משלוח מנות. שהם יעזרנו, מי שרוצה יבוא, אנחנו עושים על האש. אבל תביאו סטייקים רציניים, שלום בא. אנחנו עושים בישיבה. כן, אבל כל בעל הבית שרוצה לבוא מביא 200 שקלים. בזול. כן, בטח, למסעדה תלך. הכמות שנביא לך זה יותר. בעזרת השם. רבי חנניה בן